שלח לרב, הרב לא יכול, שכב במיטה, לבוש פיג'מה, אוכל דייסה עם כף עץ. מיד נסע הביתה, לבש בצ'מה, חב שכב במיטה. מה אתה מחכה את הרב שהוא חולה? אמרו את זה, את המשל הזה, הפסוק, אל תראו כבלה את הקודש. בולים את הקודש של הרב, הוא חולה. אל תראו, זה לא הדרך. אז נעצרו אותי, חיכוי עם ישראל חולני, גלותי, מסכן. ולומר, זה האידאל. מפני חוסר, אמונה, לקדושה. אתה לא מאמין שהארץ חולה להיות קדושה. הארץ, החקלאות, ובכלל. מה שאדם נמצא, על פני כדור הארץ. גם זה, ממלכת כהנים, בארץ, גוי קדוש, בארץ, ושכר לגוי גדול, בארץ. המלאכים בשמיים, האדם בשביל. ועיר הארץ מכבודו, נקדישר ונעריצר, קונו המסיער, שרפי קודש. נקדש את שמך בעולם, כשמקדישים אותו בשבילו. נדרש, רצה הקדוש ברוך הוא, כי תבע הקדוש ברוך הוא, שתהיה לו דירה בתחתונים. מבואר הרבה בספר התניא, בספר חב"ד. הדירה בתחתונים. זה קדושת הארץ. אמונה זה סדר זרעים, שמאמין בחיי העולמים וזורע. הפשט הוא זורע, אולי זה לא יצמח, חבל על הגרעינים. לא, מאמין בחיי העולמים וזורע. אבל הוא מסביר באופן רחב, מאמין בחיי העולמים שאפשר לחסוק בזריעה, וזה מקושר לריבונו של עולם. גם בספר מאמרי הראייה, צדוקים אמרו במחרת השבת, זה שבת, ולא יום ראשון של פסח. במיוחד כשזה יצא בשבת, בימינו זה לא יצא. יום ראשון של פסח לא יכול להגיע לוח לחול ביום שישי. לא עדו ראש, לא בדו פסח. אבל לפי הירח, חל, ואז ראשון של חול המועד, שבת, קוצרים את העולם בשבת. הבית הכנסת אומרים שלא יכול להיות. זה חול. אבל גם בבית המקדש שלא יהיה שבת. בית המקדש זה קודש, זה חקלאות, זה לא קודש. טועים. גם החקלאות היא קודש. אז זה לא אומר שעכשיו נעסוק בחקלאות בשבת, ברור. אבל ראשית הקציר הוא בדרגת קורבן. גם מלווה בקורבנות. מקריבים את העומר בלעים, בשכים, ומנחות, וכל. מאמין בחיי עולמים, וזורע. אפשר שהמלאכה תהיה קודש, בספר אורות, קדושת המלאכה, חקלאות, כל העניינים, הם לא ברחו מריבונו של עולם. אצל הנוצרים, זה לא של ריבונו של עולם, זה של שטן. לא השטן. שטן. השטן זה שליח של הקדוש ברוך הוא, שיש לו תפקיד להסתיר. אצל הנוצרים, שטן זה מישהו מתחרה.
שניות, דואליזם. שניים. בעולם הזה, ממלכת שטן. שמיים, ממלכת השם. אורות הקודש. ראש פחת. חלק ב'. שאיפות ייאוש נפתח אותנו. ויש עדיין מאמינים שאין רוח. אבל לא תמיד נפתח אותנו. זה בכוונה בגלל הנבלה. תפתיחת שאיפות ייאוש וצרה. עבודה זרה בוחות. השאיפה השלישית, הנצרות, ייאוש למחצה. כלומר, להתייאש מהרישה בעצמה, תמיד ירישה. מהרה ושליטתו בעצמו, תמיד ירה, תמיד ישלוט. למסור בידו את החומר ואת העולם החברותי, חברה, פוליטיקה. הנגרר הרבה אחרי מראה עיניים, ולשים מתוך ייאוש זה את הפנימיות של החיים. וזה הצלתו שלה, זה הנצרות. מתייאשים מן הגוף, לא מן הנשמה, מן הניסויים, לא מן הרבנה, מן הפרט, לא, מן האומה, מן הכלל, כן, ייאוש ומחסה. ואנחנו אומרים לא, לא מתייאשים מכלום. הבודהיזם מתייאש מן הכל. הגוף אבוד, הנשמה אבודה. לעבודה זרה, הכל טוב, אין רע. הכל מותר, כל שחיתות זה טוב, אין בעיה. ומובן הדבר שבין הייאוש הגמור של הבודהיזמוס ובין הייאוש למחצה של הנוצריות הם משמשים באיזה את הרישה העולמית. אתה מבטר ברצותה על כל בנים להמשיך אליה כל אשר תוכל. הרישות היא רוצה הכל, הבודהיזם נותן לה הכל והנצרות נותן לה חצי. לפחות להודות בממשיותה וניצחונה כשהיא לעצמה, ואתה מודה. אז ממילא מתבצר, מתחזק. ובא אור ישראל להסיר את כל החושך, את כל החושך. להביא מן הארץ כל ענן מקדיר, להסיר את נעלות על כל העמים, והמסכה נסוחה על כל העמים. הראשון עומדת בכיליון, תו ו... הוא אומר שתכן תמיד וכן הוא מאמין בחי העולמים וזורר מאמין בארץ. אפשר לתקן כל תשובתנו תעלה בידינו, צריך לעשות תשובה. גאולה שלמה צריך תשובה. ובכלל צריך לעשות תשובה. רק אם תהיה עם כל הוד הרוחניות שבה, תשובה. יש לי. גם תשובה רוחנית, גם תשובה יש לי. בניין הארץ, שבציון, חקלאות, עשייה, יוצרת דם בריא, בשר בריא, גופים חטובים ואיתנים, רוח לוהט, שורה, באורות הרצוד התיקן, זורח על גבי שרירים חזקים. לגבורת הבשר, תאיר הנשמה הנחלשת בגלות, תחיית המתים בגוויות.
יש עוד תריאת המתים גמורה, זה לא כל תריאת המתים. אז יש הפסקה הזו, יש ההתעמלות שמתעמלים בחור ישראל, יש הפסקה הבאה, הרב קוק הותקף, חזק. על הדברים האלה שוב. איגרת של אבי, הרב שלמה זלמן קוק, שהיה לו הרבה צער, מתקיפים. הוא הרב קוק, הוא בעד כדורגל. הוא אמר, מה המקור של דבריך? וואלה, והריזל, אז תפרסם. אבל זה לא כתוב בהריזל במילים האלה. הריזל זה מליצות עמוקות. אני אגיד שהמקור זה הריזל, נוסף למה שמתקיפים יגידו, הוא מסלף את הריזל. הרב מניגור, שכחתי איזה, הדברי אמת, מכיר בארץ. זה היה אותו זמן שאתה שרה, שאל את הרב קוק, איפה זה כתוב? הוא אמר, במורה נבוכים. מה לא טוב? גם זה אנחנו לא לומדים. מורה נבוכים. מושת הגוף שלה, בית ישראל. בשר קודש, עיין, תיקון נזר, תיקון מיטות. ההתעמלות משחררת את הכוח הרוחני. אורות בהמשך. עיין, מורה נבוכים, ג' כפי. הרב ציודה אז היה בשליחות מרן הרב מחוץ לה. לא היה בזירת הקרב. מצטער שהוא לא יכול להשיב לך בשם. הרב חבלת היה פה, נותר פונטרה סגנה בשם, טובים מאוד. לא, להגיד. שהרב שמידה, הרב קוק, בשביל הרב, בשביל הרב קוק, את הספר אורות התחייה. בהתחלה זה יצא חוברת אורות ארץ ישראל, חוברת אורות התחייה, יסחות תחיית אורות, אלא כיס. אמר הרב שמידה, אולי לא נדפיס את זה. אנשים יבואו. אמר לו, מה שאתה מפחד זה לא יראת השם, זה יראת בשר בלב. אומר הרב צבי דניאל, אותו רגע נעלמה ממנו כליל יראת בשר בדם בכל כך. שמר את זה, זה יראת בשר בלב. זה כתוב אצל רבינו בדשא, אם. כלומר, אם יש הרבה רק עד בלילה, זה לא סיבה להפסיק לימוד תורה. אם. אבל אידיאלי. אז רצית לסורה, הוא גפת לדמון, ארץ יש מלבש. ארץ, אשר מהווניה,
ברזל, חושך, ישן, מפני חדש תוציאו. ואין היה, הביקורים, הוא אומר, זה מבטא אמון בעם ישראל. כי העושר הגשמי יכול לקלקל. מסילת ישרים פרק א', העוני ניסיון, העושר ניסיון, הייסורים ניסיון, השלווה ניסיון, בספר אורות, השלווה הגשמית שתבוא לחלק מעם ישראל, היא תביא מרידה רוחנית, מרידה בשם. בגלל השלווה הגשמית שיחשבו שבאו לתעודתם. נגמרה הגאולה, כלכלה, ביטחון. זה מסוכן, השלווה הגשמית. גם העוני מסוכן. עניות מעבירה אדם על דעתו, על דעת קודם, גונם. אין לו מה לאכול, אז גונם. כתוב, לא יבוא זו לגנב משלה, כי יגנוב, לרעב, כי יגנוב, הרעב ללחם, כי יגנוב. בסדר, בסדר. אבל כל זה, אסור לגנוב, גם לך. יש כותרת? מה? יש כותרת. יש כותרת, גבורת הגוף. מה? אגב, בתיקונים בסוף הסתם. יש תיקונים של רשע אל גימל, שורה, כך נראה בכתב יד קודש ובאורות זורע. ובדוחק אפשר לקרוא כך בכתב יד קודש. כלומר, מה שכתוב פה, שורע, הרב ציודה כתב זורע, זה לא שהוא קרא שורע זורע. ולא הוא עושה את זה. מה ההבדל בין שורע וזורע? שורע כאילו הרוח הוא כבול לשרירים החזקים, הוא גר שם. אי אפשר שיהיה רוח לוהט לשרירים חזקים. זורע הכוונה הוא מאיר על השרירים החזקים. זורע יותר מבטא שהרוח מתנסה על השרירים. שורה יכול להבין בטעות שהוא כבול תפוס. לכן זה לא שהוא קרא אחרת, הוא תיקן, צנזר. המשפט האחרון כתוב תחיית המתים בגביעות, להורות זה זכר לתחיית המתים הגופנית. לא, ממש משפט אחר, זכר לתחיית המתים. זכר לתחיית המתים הגופנית. בגבורת הבשר, תאיר הנשמה נחרשת. זכר לתחיית המתים הגופנית. זכר לתחיית המתים הגופנית. כלומר, זה כדי שלא נטעה. נחשוב, זה תחיית המתים. לא. זה. בעת. כמו שיש גדולים שאמרו, אדם חוזר בתשובה, תחיית המתים, כי רשעים במיתתם קרויים מתים, ואם הוא עושה תשובה, תחיית המתים. הרב ציודה מביא את זה, אבל הוא אומר, זה לא מבטל, תחיית המתים היא פשוטה. כשאנשים אומרים, אולי נמצא תא של המת, ננסה קלונים, שרפול גנטי, ונקים על זה לתחייה, נכון, זה החידוש, לא רק מתא זרע אפשר עדה, אלא מאיזה תא קטן, אבל הוא מת לפני אלפי שנים, אולי תא בעשר, אולי יהיה דבר כזה, כן, לא, גם הכבשה דולי היא מתה, אבל הצליחו לעשות כבשה, אבל היא נולדה זקנה, הבנת את הפרקום? היא לא יוצאה. יכול להיות, אבל זה לא תחיית המתים,
שנת המתים זה בגלל קדושה עליונה. עוד פעם? לא, אין מחלוקת. מסילת ישרים, בסוף ההקדמה, ובפרק כ"ו, מדובר בקדושת הגבולה. אבל אמרנו בתחילת השיעור, בסך קודש זה לא מדרגה שלנו. זה מדרגה, מסילת ישרים, בית מרדם. אבל גם רוח הקודש זה לא מדרגה שלנו. אלא בפסקה הזאת, הוא מדבר על בשורה א' ב' מה שנוגע לנו, ובשורה ג' הוא מראה את העתיד הרחוק. הוא במסילת ישרים, בפרק הראשון. הוא אומר, תראה, אצלנו יש מלחמה, טוב ורע, להתגמר. אבל יש גם, הגבול העולם נהפך לקדוש. אבל זה פרק הבא. פרק א', הוא סורק את הכל. גם פה. זה הסברנו. מה החידוש? מה? מה החידוש פה שיצא התנגדות? למה הייתה פה התנגדות? לא שם. אולי ההתנגדות הייתה לפסקה הבאה באורות. ההתעמלות בחורי ישראל מתעמלים, היא מצטרפת לשמות הקדושים של אבל גם זה עורר התנגדות. קדושת הגוף, בשר וריד, הבריא, גופים חטיבים ואיתנים. אבל צריך יראת שמיים. לא הגוף. זה נכון, זה העיקר, אבל גם סביב. וגם אמרו, הוא מדבר על כדורגל, פוטבול. אז ודאי יש התנגדות חריפה, אבל כתוב שם פוטבול, וכתוב התעמלות. זה התעמלות שיהיה כוח לתפקד. כמו שאמרנו, היישוב הישן היה, חלש מאוד. לא פחות, יש לנו בשר הקודש לא פחות ממה שאתה מראה הכוונה אמיתי, עיקרי, לא פחות, זה חלק לא פחות עיקרי בעבודת השם. זה מדרגת הקדושה של בשר הקודש. יש רוח הקודש, יש בשר הקודש. אמנם הוא מסדר קדושה לפני רוח הקודש, אבל אני כבר אמר, גם זה יש, גם זה יש. הוא לא אומר דווקא שזה אותה בריאה. אלא כמו שיש זה, יש זה. כמו שהרבה בנים גדולים, זה דומה לזה. דומה לא כבד הזה, זה דומה. אינו דומה. כל אדם בחוץ לארץ דומה, ובן עבוד הזה. דומה. אבל גם להיות דומה לעובד עבודה זרה, זה לא קרוב, זה כתוב. נגיד לרב גדול, אתה דומה לעובד עבודה זרה. חצוף אחד. לא אמרתי עובד, אמרתי דומה. זה לא. זה דומה. לא חייב, לא כל דבר. רוח הקודש כולם יודעים, אז תראה, לא פחות מזה, יש זה. לא אומר זה אותה מדרגה. זכר לתחילת המתים הגופנית, כדי למנוע אי הבנה שזה כל תחילת המתים. לא נכון. יש תחילת המתים ממש. גם זה תחילת המתים. המדיניון, זכר לצד המתים הגופנית. תמורת הבשר תאיר הנשמה נחלשת, זכר לצד המתים הגופנית. כי לעתיד לבוא, גם הגופות יקום ונצחיה.
הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, לעתיד לבוא בעולם הבא אין גוף. צדיקים יושבים ואת רותם ורושם, למשל, אין גוף. אומר הרמב״ם, האיש הזה דומה למי שאומר אין צריכים אותם מתים לגופות. יש, הוא מביא מדרשים. הרמב״ם לא אמר שאין צריכים אותם מתים לגופות. אלא שם הוא מדבר על עולם הנשמות. אז למה הוא לא אומר לדבר על עולם צריכים המתים? הוא לא חייב לדבר על כל הנושאים. יש לו שיקול. מה לדבר, מה לא לדבר, וכיוון שהשימו אותו שהוא כופר בתחיית המתים, אז הוא כתב, אמר תחיית המתים. הוא אומר שם, דיברתי על זה, אבל דיברת בקיצור. מה, הוא אומר, זה הולך לפי הכמות? השמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, רק פסוק אחד, סימן שזה לא רציני? מה זה קשור הולך על הכמות? אמרתי שתחיית המתים. זה סיפור שלא רוצה לדבר על זה יותר מדי. אז יש תחיית המתים גופנית. זה נס. לא רק גם שם עוד כמות לתחייה, גם עכשיו, מה שעכשיו הבחורים הצעירים הם מעוז גופני, זה זכר לתחיית המתים הגופנית שתהיה. זה, מעט, מעט. אבל מעין עולם הבא. מה זה מעין? נבואת הבשר, תאיר הנשמה הנחלשת. כי כשהגוף נחלש, גם הנשמה נחלשת. למה אתה מראה אנשים חלשים? בסדר, הם יצא טוב. בשביל האומה זה לא. הרמב״ם, בפרק ט' של הלכות תשובה, אדם לא יכול לתפקד אם הוא חולה, אם הוא רעב, אם הוא מצור, אם הוא מצור. ולכן התורה אומרת, והיה אם שמעתי, מתה לצלחים, מתה לכל, וזה אותו דגן אלפי. אבל השכר זה העולם הבא. ובוודאי השכר זה לא העולם הבא. זה לא השכר, זה עזרה מהקדוש ברוך הוא. כשהוא רואה, צריך לקיים לי מצוות, אז הוא עוזר לנו לקיים מצוות, על ידי שהוא מספק לנו תנאים טובים. הוא עושה בעבירות, הוא מפריע לנו לעשות עבירות, על ידי שהוא מחליש אותה. וכן, הנשמה נחלשת, אם הגוף נחלש. שר קודש בגמרא. תודה. וציעה את הספר פיזיין. רבי יעזר מרבי שמעון, יוחאי, רבי יוסי, היו שנים מאוד. ונתן כבר כשאני נפגשים, היה בטן, במחשבות, בטן, הוא בטן, זה עגלה עם שני שברים יפה לעבור תחת הבטן. שני את הגמרא. ואיך הוא היה יכול להיות עם אשתו, עם בטן כזאת ענקית? תשובה, גם לאשתו יש בטן ענקית כזאת. ואתה גמור, קל וחומר, אהבה
דוחקת את הבשר. שואל את התוספות, מה זה, מה זה, מה זה, אה, כל פשוט הגמרא. מה? קודם היא אומרת, כי איש גבורתו. כמו שהוא שמן, העבר ברית מילה שלו גם שמן. כמה? העבר של החכם הזה, 9 קלות. 13 ליטר. של החכם הזה, רב, 3 קלות, אב אחד. עם ירידת הדורות יותר גדול. 9 קלות זה 12 ליטר. זה דלי, עשית לי. הוא אומר, טוב, מה זה, מה זה? זה כדי שאם יש כזה ויש לו ילדים, לא תגיד לו את זה. אמר לנו, זה כדי שתדע שגם זה יכול להיות טהור. גם זה. גם הנטייה הזאת. עברה אדם הראשון, והיה עורמים, לא ידעו שיש. אמר רבי צדוק, קוראים מילובי, על רבו, רבי לייב עגל, שהיה הראש אחרי שנפטר אדמו"ר משוויץ. אמר רבי, הרב שלו, רבי, הוא היה כל כך קדוש, היה יכול להתייחד עם אשתו עם טלית ותפילה. ודאי אסור, אבל מליצה למה. כל כך, כל כך, הוא היה קדוש. זה יכול להיות גוף קדוש. הוא האדם הראשון לפני כן. אבל פה, וזה מדרגות עניינות. פה הוא דן כשהגוף חלש, הנפש חלשה. פעם נכנסתי לרב זילה, פעם הרב זילה ראיתי ברחוב. למה אני אתה רואה? קופת חולים. מול מרכז הרב יש קופת חולים. למה אני אתה רואה שם? למה אני אשתי? למה אני? אתה ישן אחר הצהריים? לא. ביטול תורה. אני מלמד אותו. אמרתי שם. לא הלכתי לקופת חולים. ישנתי אחרי הצהריים 20 דקות כל יום. נפגשתי איתו. הוא לא אמר לי כמה לשם. צודק. אני מלמד אותו ביטול תורה. הוא לא יודע. בשיעור א', ב', יודעים את הכל. החלש צריך לנוע. יש אדם צריך לנוע, אחר צריך לנוע, לא צריך לנוע. הנשמה היא נחלשת. זה הרב זיודה, הרב מלוכה. הוא יוצא דופה. תגידי, לפעמים היו שואלים, אז הוא אומר, הלוואי אותי עזב בתורתי שמה. עצבו את זה. זה לא דגל לפי. הרב חרב, היה לו רב לפני הרב חור. הרב צבי יושב מיכל שפיר. שהיה כזה אדם, חזר. לא היה אוכל, לא היה ישן, היה ישן במידה, נשאל על הקיר, לא יודע. הרב חרב, הרב עוד הרבה. אמרו לרב חור, תפסיק מיד. איך הוא, איזה יגרת. אנחנו חלושי המזג, מגולי הבטלה. אמרו בירושלים, שהרב קוק הציל את הרב חרלב ממוות, כפשוטו, ממוות. זה לא כרק רעד, הוא דגן וחיקוי. הנשיא מגולוז'ין, היום לא התלמידים, ידעו, לך לישון. דרך אני אומר, עצל עד מתי תישן. היום אומר, עצל עד מתי תישן. עצלן לקום ממני. אבל הוא היה בתלמידי הלמדי בשלוש משמרות. הוא היה בכל המשמרות. זה לא. לא דגל לך. זה מיוחד. טוב, עד כאן. נחזה השם עלינו.
פלוס סיפור. על הרצון. איזה סיפור. על קופת חולים. מה יש? שם של חיית לא מן המילה שזה יהיה פיתוח טכנולוגי זה כתב יד של הרמסל יכול להיות אבל זה לא שולה שצריך אמיתי זה מדרגה עליונה מלפני החטא בסיוע פיתוח טכנולוגי כמו שאומר העתיד לבוא יהיה גשם אולי יהיה גשם, זה ברות הקודש, בגלל מפעילים, תנורים, טכנולוגים, כן, כן, גם וגם, גם טכנולוגים, גם ניסים, באחוזים שנדע, לא סותר, יכול להיות ככה וככה. יש לנו פחד מטכנולוגים, להרוס לנו את הקונספציות שיש לנו בתחילת המתים. זה לא, כמו שנגיד, קיבוץ גלויות יכול להיות ברכבת, יכול להיות במטוס,